נדבר רגע. על החיה המפחידה ביותר בטבע. תראי, אני אגיד לך מה. הלא היא... פקק. אבל למה? אני באמת חייב להבין את הפסיכולוגיה. זה בגלל שהוא נורא מהיר? גם. בגלל שהוא עף? גם. זה בגלל שהוא חום? גם. וזה בגלל שהוא בא בלי התראה מראש? גם. הוא חמקמק, אתה לא שם לב אליו? כל הילדות שיקרו לך שהוא מפחד ממך יותר ממה שאת מפחדת ממנו, זה שקר, הוא ישר יעלה עליי. זה מוכח. אבל הוא ולכן- חרק. הוא חרק. בסדר, הוא כאילו, חרק. אני אומר שיש גם אנשים שבאים בלי התראה מראש, הם נורא מהירים. אבל אני רואה אותם, זה לא אותו דבר. חרק הרבה יותר. לא משנה. לא, רוב החרקים אני בסדר איתם, אבל ג'וק... לא. אז פחדתי לעשות את העבודה הזאת בעצמי, ולכן פז רובינזון הוא איש אמיץ. אנחנו מכירים את האוטו הזה. צ'יק צ'יק צ'וק. מה קורה פה? אני המדביר הכי גדול בעיר, אני בבית מסתובב וג'וקי מחסל. ג'וק, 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 נחסל אותך יא ג'וק. אני בבית מסתובב וג'וקי מחסל. שיר עם. אתם לא מבינים כמה לעיתים יש לאיש הזה. אם אני עכשיו אתחיל למנות לכם את הלעיתים, לפי דעתי יש לו גם יותר צפיות. סתם אני זורק, נועה קירל, זה אתה יותר חזק. פז, אני חושב שהוא גם השראה לשיר אחר. פז, אבל אני חזק מספיק. מה אתה אומר אלעד? אני אומר שהוא גם ההשראה לפחד אלוהים נשמור. כזה. אל תהרוס לי את השיר. יש מצב, נכון. פחד אלוהים טוב, נשמור. קודם כל, זה לא האיש הזה ג'וק. באמת לוקח אוי ואבוי. אוי, אוי, זה היה קשה לשמיעה. אוי, אוי. אלעד שר באולפן, קשה לי לשמוע את זה. גם צורם. הדגים ג'וק, לא משנה. זה נחסך בכל ממך. מקרה הוא גורם לג'וקים להיות הרבה יותר חביבים בסך הכל, בתדמית הציבורית שלהם, כי אנחנו יודעים שאנחנו מאוד לא מתחברים לדבר הזה של הג'וקים, למרות שהם לא מאיימים עלינו, ציון, נכון? נכון, הם לא מזיקים בכלל. אבל קוראים להם מזיקים, זה הכינוי שלהם. כן, נכון, נכון. אבל הם לא עושים שום דבר. נכון, נכון. מחלות? לא, אין מחלות מג'וקים. בקיצור, חיה חמודה, חברותית, אבל אתה בסופו של דבר מחסל אותה. נכון, נכון. יש ארצות שאוכלים את הג'וקים. נכון? אכלת פעם ג'וק? לא, לא, אני לא אכלתי. לא עושה לך תיאבון. לא, לא עושה לי תיאבון. טוב, ציון שירי שנמצא כאן לצידי נמצא במקצוע 40 שנה, ולפני 20 שנה הוא החליט שהוא הופך את המקצוע שלו להרבה יותר כיף, וגורם לאנשים לחייך, חוץ מזה שהוא מחסל את הג'וקים בכל מקום שהוא מגיע אליו, והוא המציא 3 דמויות, תכף אנחנו נציג לכם אותם. צ'יק? אחד צ'יק, אחד צ'אק ואחד ג'וק. כן. ולמעלה עכברי ברי ועכבר בראש. עכברי ברי ועכבר בראש, הנה, כאלה חמודים. ואתה בעצם מסתובב ברחבי הארץ, בעיקר באזור המרכז. לשמח אנשים. מה זה אומר? באופן כללי אני מדביר, אבל מה? אני אוהב לשמח אנשים ולשיר להם, והם רוקדים איתי ושרים איתי ונהנים. יפה. טוב, אתה בעצם פיתחת גם סוג של מוצר שאתה מוכר אותו אצלך, שאנחנו נעשה לך השיווק עכשיו, כי הבנתי שזה משהו שבעצם אני לא צריך להזמין אותך. משהו לא נורמלי, חומר הדברה להדברה עצמית, שהוא שווה ערך למדביר. לא צריך מסכה, לא צריך לצאת מהבית, מאושר על ידי איכות הסביבה לקהל הרחב. ועכשיו כשאנחנו בשיא העונה, שמתחילה העונה בעצם, לרסס בבית. לרסס בבית, יש הדרכה בהנחיות, כן. ואני נותן תמיכה גם כן, מצלצלים אליי אפילו עד 10 בלילה, ואני אומר להם איך לעשות, ואין ג'וקים לפחות שנה, בנמלים חצי שנה אין. וגם תמיכה נפשית אתה נותן, נמצא. כן, כן, בהרבה מקרים. חמוד אתה. יש איזו אישה שרצה לקפוץ מקומה הרביעית. מה? בגלל הג'וק? בגלל ג'וק, כן. היא כאילו רצתה, בום. בא בחבש והציל אותה, ואז עשיתי לה הדברה. טוב, אלה אנשים שלוקחים את החרדה שלהם לג'וקים רחוק מדי. אני רוצה שניכנס עכשיו לאוטו ציון, ולקראת סיום האייטם, כנס אתה לקדימה, אני אכנס לה מאחורה, ונשאיר לכם את אחד הלהיטים הכי גדולים, שאני מאמין שאתם גם תזהו אותם. יש הרבה לעיתים, דרך אגב, הוא עכשיו גם כותב דברים אקטואליים, גם על החמאס וגם על החיזבאללה. הבן אדם הזה לא עוצר מלכת עם הכתיבה שלו, ותראו את המיקרופון, זה ככה הוא נוסע, המיקרופון כאן צמוד אליו, וזה בעצם קריוקי, שהוא סוג של נייד ועובר ברחבי העיר. איזה שיר אנחנו שרים? יאללה, קדימה, תיסע קצת, ואני רגע אשים חגורה, תשים גם אתה חגורה. הנה, אוי, זה אני אוהב. לא, נו, מה השיר? לחסן את החמאס. יאללה, תשאיר לנו. אבל שים חגורה, איך אתה נוסע ככה?
בסדר, לאט לאט. בכל מקרה קוראים לו צ'יק צ'אק ג'וק, אתם יכולים למצוא אותו בפייסבוק ובכל הערוצים, וגם להזמין אותו למי שצריך, וגם הוא יכול להגיע ולשיר לכם. יאללה, תשיר לנו. נחסל את החמאס, נחסל את חיזבאללה, נחסל. אנחנו עם חזק, אנחנו עם חזק אתכם, אנחנו ננצח, אנחנו עם חזק, אנחנו עם חזק. אתה מפחד על הצלם? זה בסדר, אל תדאג. נחסל את החמאס, נחסל את חיזבאללה, נחסל. אנחנו עם חזק אתכם, אנחנו ננצח, אנחנו עם חזק. טוב, אני מאוהב באיש הזה. חברים, שיהיה לכם בוקר טוב. אנחנו ממשיכים ועושים דווארות, כמו שאומרים כאן. וואלה, חמאס וחיזבאללה, נכניס אתכם ביחד בתוך העגלה ונזרוק אתכם למזבלה, ונזרוק אתכם ירדן נורא מבסוטית מהמנטרה הזאת, מבחינתה לג'וקים אין זכות קיום. נכון, אני גם מאוד אוהבת לראות אותו ולשמוע אותו. מבחינתי הוא מרחיק אותי. כשהוא בא ברחוב זה כאילו צהל הגיע. כן, זה כאילו תיזהרו, הם מכירים אותו, הם בורחים. מתי היה המפגש האחרון שלך עם מקק? תיקן? למזלי בשרב, אני לא הייתי פה, כי בטוח צצו, כי זה מה שהם עושים, צצים בשרב. אז לא יודעת, הדחקתי לפני כמה חודשים, ואני מקווה לא לראות. האם בן זוגך, הטרי יחסית, יודע שהוא גם סוג של כיתת כוננות? הוא יודע. שהוא יכול להיקרא לנשק לכל כף זמין בכל רגע נתון. הוא יודע על הפוביה שלי. אוקיי, בסדר. דיוויד, מה איתך? כן.